סיור קולינרי בזגרב מבית הפנינה האדריאתית נתחיל את היום שלנו בסיור ברחבי העיר העתיקה של זגרב. נעבור לשוק דולץ המפורסם, שם נהנה מפירות העונה, מאפים מקומיים, ואף ניתם קערת סרדינים מטוגנים משוק הדגים הסמוך. נעבור לטעימות יין בליווי גבינות ונקניקים מתוצרת מקומית. נאכל במסעדה העתיקה ביותר בזגרב, שם נאכל ליהנות ממנות מסורתיות. וכמובן שלא נפסח על מאפה השטרוקלה המפורסם. נטעם בירה מקומית מאחת ממבשלות הבירה הגדולות ביותר בקרואטיה, ונקנח בקפה איכותי ומבחר עוגות מבית הקונדיטוריה המקומית. אז חבר'ה, מה אתם אומרים? קבענו?